תודה רבה נעמה, ותודה לכל הצוות של בר אילן שהזמין אותי לתת את ההרצאה. תודה לכם על זה שהגעתם כמעט 400 איש בשבוע כל כך קשה, כולם כל כך טרודים בהרבה דברים, ומרגש לראות כל כך הרבה אנשים שרצו לבוא ולשמוע. רגע טיפה על מסגרת ההרצאה, אז אני מבין שיש לנו שעה. אני מזמין אתכם לכתוב לי שאלות בצ'אט, יש פה המון המון אנשים, אנחנו לא נוכל לעצור את זה כל שנייה לשאלה, אבל תכתבו שאלות בצ'אט ואני מדי פעם אעצור ועברור שאלה או שתיים, וכמובן מוזמנים אחר כך גם לכתוב לי למייל. כמו באמת שנעמה אמרה, אנחנו עושים את ההרצאה הזאת בשבוע מאוד לא שגרתי, שבוע מאוד קשה, ולצערנו ההרצאה לטראומה היא רלוונטית יותר מאי פעם. כשניסיתי לחשוב ככה מה להציג בהרצאה הזאת, אז חשבתי לעצמי שהרצאה על איך לטפל בטראומה או מה לעשות מול טראומה היא קשה להכין בשעה, זה לא יהיה רציני. חשבתי שנעשה את זה ככה, ניקח שלב אחורה ונדבר רגע על מהי טראומה, איזה סוג של תגובות נפשיות יש לטראומה, ובחלק השני של ההרצאה נדבר גם על חוסן, מושג שמאוד נחוץ לנו בימים אלו, מה אנחנו בעצם יודעים על גורמים שיכולים להעצים חוסן או ההפך להגביר פגיעות. כמובן שאפשר להיכנס להמון לדיון מאוד מאוד מורכב על מהי טראומה ולא ניכנס לזה יותר מדי לעומק, אבל אני תמיד עובד עם הגדרה שאני הכי מתחבר אליה והיא מאוד קצרה, לקוחה מספר קלאסי של ג'ודית לואיס הרמן שאומרת שהטראומה הנפשית היא אסונו של חסר האונים. יש משהו באירועים טראומטיים, ואני חושב שכולנו חווינו את זה ביום שבת שעבר, שמותיר אותנו עם לסת פעורה, עם תחושה שהדבר הזה פגע בנו באופן שלא יכולנו לצפות אותו, שאנחנו לא כך יודעים איך להתמודד איתו או להכיל אותו. והרבה פעמים עיקרון הרצף בחיינו נקטע. אנחנו מרגישים שהחיים שלנו לפני ואחרי הטראומה הם חיים שונים. אם נחשוב כולנו על שבוע שעבר, לפני השביעי באוקטובר, אני חושב שלרבים מאיתנו נראה שהעולם היה אחר, ישראל הייתה אחרת, החברה הייתה אחרת, והקטיעה הזאת בעיקרון הרצף היא אולי הדבר הראשון שאנחנו פוגשים אותו כשאנחנו נפגשים עם אדם שעבר טראומה. אני רוצה רגע שכולנו נתכנס סביב הרגע שבו מתרחשת טראומה. לצורך העניין, בואו נתכנס לשביעי באוקטובר, שבת בבוקר, ונחשוב על זה שככה מהרגע שמתרחש אירוע טראומטי, למעשה מתחילה דרמה מאוד מאוד משמעותית עם ציר הזמן. דרמה משמעותית עם השעון. הטראומה מתרחשת, האירוע מתרחש, ומאותו רגע אנחנו מנסים להבין מהם התגובות האנושיות לאירוע הזה. אז אפשר בעצם לחלק את התגובה לטראומה לשני חלקים, או לשתי תקופות. התקופה הראשונה היא התקופה האקוטית, שבה אנחנו נמצאים כרגע כולנו. בואו נגיד שככה השעות, הימים והשבועות הראשונים אחרי הטראומה, מרכיבים את התקופה האקוטית, הקצרת טווח אחרי הטראומה. ושם אנחנו הרבה פעמים, אם תרצו, הרבה פעמים מדברים על זה בחדשות כנפגעי חרדה, נכון? אנחנו מכירים את המונח הזה, אנשים שהם נפגעי חרדה. בעצם התגובה הזאת היא תגובה שנוטה להיות מטבע הדברים מאוד, אני רוצה להגיד כאוטית או מבולגנת, כן, מבחינה נפשית. היא יכולה להיות מאוד תנודתית, להשתנות מיום ליום, לפעמים משעה לשעה. אנחנו יכולים לראות בה תגובות של מה שנקרא דיסוסיאציה או ניתוק. דיסוסיאציה הוא בעצם התחושה שלי שהטראומה כאילו מתרחשת במקום אחר, או מתרחשת מבעד למצלמה, לסרט. אני יודע שהיא התרחשה, אבל אני לא לגמרי מסוגל להתחבר אליה. נראית לי רחוקה ממני או רחוקה מגופי. ופה אנחנו נראה באמת אנשים שהתגובה שלהם יכולה להשתנות לעתים בצורה קיצונית בימים ובשבועות הראשונים. אני רוצה לומר שאם אנחנו נסתכל על התגובה הראשונית הזאת שאנחנו נמצאים בה כרגע כאיזשהו אבק שאף ברוח, כן, המון המון קורה, המון תחושות, המון כאבים, המון סימפטומים, לרוב מה שקורה זה שעם הזמן
האבק הזה מתחיל לשקוע, ועבור רוב האנשים, לאט לאט חוזרים לבייסליין, לאט לאט חוזרים למצב שבו, לאו דווקא שהיית בו לפני, אבל חוזרים לאיזושהי עמדה של התייצבות. לחלק מהאנשים קורה תהליך אחר, שבו האבק הזה במקום לשקוע, דווקא עובר תהליך שנקרא קריסטליזציה או התגבשות. זאת אומרת שהסימפטומים האלה, המפוזרים של התקופה הראשונה, במקום לדאוך, דווקא מתגבשים לכדי איזשהו סינדרום, שהוא סינדרום יותר יציב ויותר כרוני, ולסינדרום הזה אנחנו נקרא PTSD, או Post-Traumatic Stress Disorder, הפרעה דחק פוסט-טראומטית, שהיא לרוב מה שאנחנו קוראים לו הפרעה פוסט-טראומטית או פוסט-טראומה. רוצה לומר, אנחנו בסך הכל כבני אדם, ואני אחזור על זה הרבה, בסך הכל כבני אדם אנחנו מראים הרבה חוסן, אנחנו יכולים להתמודד עם תגובות קיצרות טווח של טראומה, עבור רוב האנשים תהיה איזושהי החלמה ספונטנית, אבל יש אחוז מסוים של האנשים שילך ויפתח מסיבות שונות שנדבר עליהן, הפרעה פוסט-טראומטית יותר משמעותית, ועליה אנחנו תכף נדבר לא מעט, כי היא בעצם ההפרעה הנחקרת ביותר והמדוברת ביותר מבחינה קלינית. אז הפרעה פוסט-טראומטית או PTSD, היא הפרעת הסטרס הטראומטי הכי כרונית, נחקרת, ידועה. היא מוגדרת בפסיכיאטריה כהפרעה סיסטמית, מערכתית. זה אומר שיש לה זרועות מאוד מאוד ארוכות אל עבר חיי הגוף וחיי הנפש, הרבה מאוד סוגים של סימפטומים, הרבה מאוד סוגים של השלכות, גם פסיכולוגיות וגם פיזיולוגיות, ובאמת ספקטרום של עוצמה מאוד מאוד גדול. אנחנו יכולים לראות אנשים פוסט-טראומטיים שסובלים אבל מתפקדים היטב, אנחנו יכולים לראות אנשים פוסט-טראומטיים שסוחבים את זה איתם הרבה שנים בצורה מאוד כרונית, עם תפקוד מאוד מינימלי, ואנחנו גם יודעים שהתגובה הפוסט-טראומטית מאוד מאוד מורכבת, משתנה ורבת פנים. יש ממש מאות אלפים של צורות שונות לחוות הפרעה פוסט-טראומטית. אנחנו נפגוש אנשים שהם מאוד נמנעים וקבועים, נפגוש אנשים אחרים פוסט-טראומטיים שהם מאוד כעוסים, נפיצים, אגרסיביים לעתים. אנחנו יכולים לראות מגוון מאוד מאוד גדול של תגובות. מה שעוד הופך את התגובה הפוסט-טראומטית לתגובה מורכבת, זה שבעצם ההפרעה הפוסט-טראומטית הזאת, PTSD, היא לא הדבר היחיד שמתפתח אחרי טראומה. אנשים אחרי טראומה, בנוסף להפרעה פוסט-טראומטית, מתמודדים גם עם הפרעות או בעיות נפשיות אחרות, בעיקר דיכאון, שימוש בחומרים ממכרים, והפרעות חרדה אחרות, כמו הפרעת פאניקה או הפרעה אובססיבית קומפולסיבית. לעתים, רובות סובלים אפילו מיותר משני מצבים ביחד. זה אומר שהתמונה הקלינית, הסימפטומטית של מה שאנחנו רואים, יכולה להיות באמת גם קשה וגם מורכבת. אפשר לראות פה את מעגלי החפיפה, כן, בין המצבים השונים, ולראות כמה חפיפה יש בין מצבים פסיכולוגיים או קשיים פסיכולוגיים שונים. בכל זאת, שאני מנסה לחשוב רגע על תגובה פוסט-טראומטית, מה הדבר הכי, מה הם הדברים הכי חזקים שאני אראה מול עיניי, והכי קל לי להבחין בהם. אז הדבר הראשון, שאולי הוא מובן מאליו, זה שמצוקה פוסט-טראומטית היא מצוקה שמעוגנת באירוע מסוים. אם הייתי עושה פה סקר בקרב 450 אנשי הזום, ומבקש מכל אחד שיספר לי מה עבר עליו ביום שבת, לכולנו יש סיפור. זה מאוד מעניין שיש לנו סיפור מאוד שונה אחד מהשני, אפילו אם חיינו באותו בית. אז יש נרטיב, יש אירוע, והאירוע הזה משפיע באופן מאוד מאוד הדוק על הזיכרון, על המצוקה, על התפיסה, על רובד המשמעות. הדבר השני שמאפיין מאוד הפרעה פוסט-טראומטית זה שהיא נוטה להיות מאוד חושית, מאוד סנסורית. את זה אנחנו כולנו מכירים כישראלים, אפילו מהתרבות הפופולרית, למשל הרעיון הזה של פלשבק. אנשים שמספרים שהם היו בשדה הקרב והם עדיין שנים אחרי מריחים את שדה הקרב, מריחים דם. אנשים שיכולים לחוות סימפטומים של אודיטורים, של שמיעה, הם שומעים עדיין את הפגזים. מגע, המון ממה שקורה בפוסט-טראומה בעצם קורה דרך החושים. והדבר האחרון, שכבר קצת התחלנו לדבר עליו, זה שבעצם פוסט-טראומה
עובדת הרבה דרך ציר הזמן. לאורך הזמן, הסימפטומים הפוסט-טראומטיים משתנים. ולמה הם משתנים? משום שפוסט-טראומה מגיבה למציאות. אני אתן דוגמה. בהחלט ייתכן שיש אנשים בישראל שהאירועים של השבוע האחרון עושים להם ריאקטיבציה, אוקיי? מעלים מחדש מצוקות וזיכרונות שיש להם מנחמות קודמות או מאירועים קודמים. בישראל אנחנו מכירים את זה היטב. אז בעצם החיים ממשיכים, אבל המציאות והטריגרים מהמציאות יכולים להמשיך ולעורר סימפטומים לאורך השנים או לאורך הזמן. עכשיו אני רוצה רגע לספר לכם יותר לעומק מהם הסימפטומים של הפרעה פוסט-טראומטית. מי שפה לא מגיע מתחומי בריאות הנפש, כשאנחנו מדברים על הגדרה של סימפטומים, אז יש לנו מדריך שנקרא DSM, והוא המדריך הפסיכיאטרי הפופולרי ביותר, והוא בעצם מגדיר לנו את הסימפטומים של ההפרעות הנפשיות השונות. אז אני לא אעבור על הכל, אבל אני רוצה רגע לספר לכם שכשאנחנו מדברים על הפרעה פוסט-טראומטית, אנחנו מדברים בעצם על הפרעה בת ארבעה ראשים, או ארבעה אשכולות סימפטומים. אז זה מאוד עוזר לנו לזהות את זה. האשכול הראשון נקרא אשכול החוויה מחדש. זאת אומרת, התחושה שלי, שלמרות שהאירוע כבר עבר, הוא כאילו מתרחש מחדש, כאילו אני נמצא בתוכו שוב. תופעה שנקראת נאונס, עכשוויות, כן? זה היה פעם, אבל כאילו חזרתי לשם הרגע. ופה אנחנו יכולים לפגוש סימפטומים כמו סיוטי לילה, מחשבות חודרניות, תגובות דיסוציאטיביות כמו פלשבקים שדיברנו קודם, כן, פתאום מופיע איזה חוויה שאני ממש חוזר למקום האירוע. האשכול השני של הסימפטומים, אפשר להגיד שהוא בעצם סוג של מנגנון ההגנה אל מול החודרנות. פה אנחנו מדברים על הימנעות. אנשים פוסט-טראומטיים נוטים לא לרצות לדבר, להרגיש או לבקר במקומות שבהם היו הטראומה, מנסים להימנע ממנה כי היא מאוד מאוד כואבת, גם ברמה הרגשית והקוגניטיבית, וגם כמובן ברמה ההתנהגותית, לא להגיע למקומות שבהם זה קרה. האשכול השלישי הוא בעצם אשכול של שינויים שליליים ברגש ומצב רוח. מאוד מאוד הגיוני ומאוד טבעי, אנחנו יכולים לפגוש פה באמת את תחושות העצב, הכאב, הבושה והאשמה. הבושה והאשמה הם חלק מאוד אינהרנטי מתגובות פוסט-טראומטיות. אבל גם תפיסת עולם שבעצם נסדקת, לעתים אפילו מתנפצת לגבי האם העולם הזה הוא מקום טוב או רע, האם אפשר לסמוך על אנשים אחרי שדבר כזה קרה? אני חושב על המערכת היחסים שלנו רגע עם ישראל, עם המקום שאנחנו גרים בו, וכמה שאנחנו מרגישים שהוא השתנה בשבוע, ומה אנחנו יודעים על החיים פה, כן? כמה זה מפחיד, וכמה שפתאום הנחות עולם שלנו לגבי המקום שבו אנחנו חיים, באופן מאוד טבעי, מעורערות ומטולטלות לאורך השבוע הזה, גם אם אחר כך הם יתאחו, וייקח להם כנראה זמן. האשכול הרביעי והאחרון של סימפטומים נקרא עוררות יתר. בעצם אם תרצו, האדם הפוסט-טראומטי נמצא אחרי הטראומה הרבה פעמים במצב של דריכות יתר. הרדאר שלו, הרדאר האבולוציוני, ההישרדותי שלו, ממשיך לסרוק את הסביבה ומחפש סכנה. על אף שהאירוע כבר לא קיים, אני עדיין מאוד מאוד דרוך. מה זה אומר? זה אומר שיכול פתאום לשרוק אגזוז של אוטו ברחוב, ואני לרגע אקפוץ כי אני אחשוב שזו אזעקה. או זה אומר שמישהו ידרוק את הדלת ואני אחשוב שקרה משהו, או ארגיש שקרה משהו, וגם סימפטומים אחרים שקשורים לבעיות בריכוז, בשינה, המערכת כולה מאוד מאוד דרוכה ותאונה. כשאני מדבר על הפרעה פוסט-טראומטית, PTSD, אני בעצם מדבר על התגובה הכרונית יותר, וזה אומר שהסימפטומים האלה צריכים להימשך לפחות חודש. מה זה אומר, חבר'ה? זה אומר שכרגע אנחנו עוד לא נמצאים ביחס לאירועים של השביעי באוקטובר בשלב של ה-PTSD, כי עוד לא עבר חודש. אנחנו נמצאים בשלב של התגובות האקוטיות, אבל בהחלט יהיו אנשים שבהמשך הדרך, לצערנו, עוד חודש, עוד חודשיים, עוד ארבעה,
נוכל לראות אצלם גם, גם PTSD, כשהזמן יחלוף. אמרתי לכם קודם שציר הזמן הוא ציר מאוד רגיש בהקשר של טראומה, ובעצם אנחנו יודעים גם ממחקרים וגם מהקליניקה, שכאשר הרבה מאוד אנשים עוברים טראומה, לא כולם עוברים אותה לאורך זמן אותו דבר. האוכלוסייה מתפצלת לקבוצות, כמו בגרף הזה. יש אנשים שבהתחלה מאוד מאוד יסבלו ואז יחלימו. יש אנשים שבהתחלה דווקא לא יסבלו ואז יחמירו. יש אנשים שיתחילו עם מעט סימפטומים וישארו ככה הרבה מאוד שנים, אנשים עם הרבה מאוד עמידות וטראומה. אנחנו בעצם כאוכלוסייה מאוד מאוד הטרוגנים, אנחנו יודעים שבעצם לאורך זמן יש כל מיני סוגים של מסלולי פוסט-טראומה. אחד המסלולים המעניינים ביותר בעיניי הוא מה שנקרא תסמונת המושהת. מהי תסמונת מושהת? תסמונת מושהת זה בעצם אנשים שלפחות בחצי שנה הראשונה אין הפרעה פוסט-טראומטית משמעותית, אבל מתישהו בהמשך הדרך, חצי שנה, שנה, חמש שנים, ההפרעה פורצת מסיבות שונות, באיזושהי התפרצות מושהת, כמו אינקובציה של וירוס, אם תרצו. היא תופעה יותר שכיחה ממה שנדמה, אנחנו מכירים אותה בישראל למשל מניצולי שואה, אבל מכירים אותה גם מאוכלוסיות שונות, וזה בהחלט דבר לשים לב אליו ולחשוב עליו דווקא בתקופה לפני הפריצה. נשאלת פה שאלה, מה ניתן לעשות בתקופה האקוטית על מנת לצמצם את הסיכון לפוסט-טראומה מתמשכת? עכשיו, זו שאלה נורא חשובה וצפיתי שהיא תעלה היום, כי אנחנו נמצאים בתקופה האקוטית. אני אענה עליה מאוד בקצרה, לא בתשובה המלאה שבה אפשר לדבר על זה כמה שעות. אבל אני אגיד שבגדול, מה שאנחנו בעצם מנסים לעשות כרגע בשטח, רבים מאיתנו, זה לנסות ולעזור לאנשים להתארגן נפשית בתקופה האקוטית. בהרבה מקרים, זה בעצם כרוך במתן סוג של עזרה ראשונה נפשית, שיש לה כל מיני עקרונות, החל מלעזור לאנשים לשים לב לצרכים הבסיסיים שלהם, כן? אוכל, שינה, שתייה, לעבוד עם אנשים על אמצעי התמודדות, מה עוזר להם להתמודד, מהעבר שלהם, מה הם מכירים שעוזר להם להתמודד, ואיך אפשר להגן ולהשתמש בשיטות האלה, גם כרגע, בתקופה הזאת, כדי להתמודד טוב יותר בתקופה עכשיו, האקוטית, הקשה. יש טכניקות שיותר קשורות כבר לנרטיב הטראומטי, לזיכרון הטראומטי, למשל טכניקה שנקראת דיבריפינג, שבה בעצם אנחנו מבקשים מהבן אדם לספר בצורה יחסית מפורטת את האירוע הטראומטי שלו, מה קרה לו שלב אחרי שלב, כדי שאם תרצו האירוע הטראומטי לא יישאר כפוא, או לא יישאר תקוע בגרון ולא מעובד. אנחנו מנסים לעזור לחלק מהאנשים לספר את הסיפור כבר עכשיו בתקופה האקוטית בצורה שמתאימה להם, כדי שהסיפור הזה יתחיל להיות מסופר ולאט לאט יקבל גם איזשהו רובד של משמעות. אנחנו יכולים לחזק תחושת שליטה, אנחנו יכולים לעזור לאנשים להתמודד עם חוסר ודאות, בטכניקות של קבלה, בטכניקות של שליטה במה שאני כן יכול לשלוט בו. יש הרבה מאוד אספקטים של עזרה ראשונה נפשית או של עזרה בתקופה האקוטית, שהמטרה שלהם זה לעזור למערכת להתייצב יותר מהר, ולא להמשיך לשלב הכרוני. ברגעים אלו, כמו שאתם יודעים, יש גל התנדבות מאוד מאוד מרשים ויפה של אנשי בריאות נפש במרכזי פינוי רבים ברחבי הארץ שעושים בדיוק את זה, ומנסים לעשות, לעזור בהתמודדות הזאת. אז זה ככה תשובה קצרה לשאלה מורכבת. אחד הדברים שאני רוצה להזכיר גם זה שפוסט-טראומה מתבטאת לא רק בחיי הנפש, אלא גם בחיי הגוף. זה דבר מאוד מאוד משמעותי. יש האומרים, ואני מסכים איתם, שטראומה נרשמת קודם כל ברמה הגופנית. הגוף הוא הפוליגרף הטוב ביותר, הוא לא משקר. הוא רושם בתוכו את עקבות הטראומה בצורה ישירה וחזקה. איך אנחנו רואים את זה? ניתן דוגמה. מחקרים מראים
שאנשים שיש להם הפרעה פוסט-טראומטית מתמשכת, כרונית, יש להם יותר נטייה להרגיש כאב כרוני, לחוות הזדקנות מוקדמת גם ברמה הסובייקטיבית וגם ברמה האובייקטיבית. יש ממצאים נוירוביולוגיים רבים, כן, על הקשר בין תפקוד מוחי ואנטומיה מוחית לבין פוסט-טראומה. יש מחלות כרוניות בשיעורים גבוהים יותר אצל אנשים שה-PTSD שלהם הוא קשה יותר, כרוני. קשרים שנחקרים למחלות אוטואימוניות. עכשיו, הדבר הזה מאוד הגיוני, משום שהתגובה הפוסט-טראומטית היא תגובה שהגוף מאוד מאוד מעורב בה, גם בהפרשה של הורמוני סטרס, כן, כמו קורטיזול, וגם בעוד הרבה דברים אחרים. בעצם להפרעה הזאת יש בסיס קדום, אבולוציוני מאוד מאוד חזק, ובמקום שבו יש בסיס אבולוציוני, יש לנו כמובן גוף ומוח והורמונים, ואנחנו לא יכולים להבדיל את הגוף והנפש אחד, או להפריד את הגוף והנפש אחד מהשני, אחרי אירועים טראומטיים. נשאלה שאלה, לפחות אחת ראיתי בצ'אט על ילדים, אז אני רגע קצת אגיד משהו גם על ילדים. קודם כל אולי נגיד שטראומה לא נראית אותו דבר בגילאים שונים, אצל מבוגרים, אצל ילדים, אצל מתבגרים, ואני אגיד פה כמה דברים מאוד מאוד כלליים, כי רבים בו כנראה מתעסקים ככה, חושבים כרגע על ילדים שלהם או של אחרים. אז בגדול נגיד כמה עקרונות בסיסיים. קודם כל, התגובה של ילד לאירוע טראומטי משתנה כפונקציה של הגיל שלו והשלב ההתפתחותי שלו, אוקיי? ילד בן 3 שחווה טראומה, הוא לא ילד בן 12 שחווה טראומה, בכל מיני סיבות. והדבר שיותר חשוב לי להדגיש זה שבלתי אפשרי בעיניי להתייחס לתגובה של ילד לטראומה, בלי להבין את המערך המשפחתי, ההורי, הסביבתי, הקהילתי, שהוא חי בהם. בעיקר ההורים. יש קשרים הדוקים בין האופן שבו הורים מבססים חרדה, לבין האופן שבו ילד מבסס חרדה, אגב, לעתים גם באופן דו-כיווני. אז זה לא רק שהורה משפיע על ילד, אלא גם ילד יכול להשפיע על הורה, ובמובן הזה, כמובן, גם לנו בתור הורים יש תפקיד משמעותי, וגם לאלה מאיתנו שמטפלים, יש משמעות רבה בלהסתכל על דיאדות של הורי ילד. עוד דבר בסיסי שאני רוצה להגיד לגבי ילדים זה שסימפטומים פוסט-טראומטיים אצל ילדים נוטים להיות יותר מפושטים מאשר אצל מבוגרים. זה לא אומר שהם יותר חמורים, זה אומר שהסימפטומים של ילדים יכולים להיות מעבר לסימפטומים הקלאסיים שדיברנו עליהם קודם, של הימנעות וחודרנות וכולי. הפחדים של ילדים יכולים להיות להופיע אחרי טראומה ולאו דווקא להיות ברפרנס ישיר לטראומה, הם יכולים לפחד ממשהו אחר. אוקיי? Okay, ממחשפה, או מאוטו בכביש, או ממשהו אחר שלא קשור לכאורה קשר ישיר לטראומה, אבל בעצם ייתכן והוא מבטא את הפחד שלהם מהאירוע שקרה, ולקבל כל מיני ביטויים מגוונים שכדאי לשים לב אליהם. לעתים ילדים אחרי טראומה, גם מבוגרים אגב, כן, אבל אצל ילדים יש לזה מאפיינים משלו, חווים קשיים בביסות הרגשי, ילד אחרי טראומה יכול פתאום להיות הרבה פחות מבוסט ממה שהוא היה קודם, לשני הכיוונים, מבוסט מדי, זאת אומרת שקט ומכונס, או לא מבוסט עם בעיות התנהגות, מתפרצויות, לעומת מה שהוא היה קודם, מסיבות שונות. כשפה אני שוב חוזר על הקשר הדיאדי הזה בין הורה לילד בביסות, בוודאי בגילאים יותר מוקדמים, האופן שבו ההורה מבוסט קשור ויכול לעזור או לפגוע לאופן שבו ילד מבסט, ופה ההורות יש לה תפקיד מאוד מאוד משמעותי. מישהי שואלת פה שרון, להבנתי בשלב הנוכחי, שזה עדיין לא פוסט טראומה ויותר חרדה, צריכים לא להציף את הפונה ואין לדבר איתו על המקרה, אלא לחזק, לקרקע, לנרמל, נשימות, להסביר שאנחנו לא לבד. אז שרון, זה יותר מורכב מזה. אנחנו בוודאי לא פועלים לפי חוק שאומר שאין לדבר איתו, לעתים זה בדיוק ההפך. אני חושב שזה מאוד מאוד תלוי מי הבן אדם, ומה הוא חווה כרגע. לצורך העניין, אם את מדברת עם בן אדם בתקופה הזאת, והבן אדם הזה עבר אתמול אירוע טראומטי או שלשום, ויש לו צורך גדול לספר את האירוע הזה,
אוקיי? כי הוא מרגיש שהוא נשאר איתו לבד, אז בהחלט יכול מאוד מאוד להועיל שהוא יספר על האירוע לאדם אמפתי, מתקף, בשליטה, לא בצורה מוצפת. יכול להיות אדם אחר שהאירוע הוא כרגע לא הדבר שיושב עליו, אלא הוא באמת יותר באיזה חרדה מיידית, וכדאי להרגיע אותו ולעבוד איתו על רלקסציה. אין פה כלל שהוא כלל הלדבר או לא לדבר, זה מאוד מאוד תלוי. הסנטרליטי של הטראומה, כאילו המיקום של הטראומה כרגע בתוך המערך הנפשי של הבן אדם, ולמה הוא בדיוק מגיב. לכן אמרתי קודם שזו תשובה פשוטה לשאלה יותר מורכבת, שבסוף אין בה תחליף לפגוש את הבן אדם הספציפי. אצל ילדים יש גם סימפטומים התנהגותיים, הם יכולים להימנע מפעילויות שהן תואמות גיל, כמו משחק או כמו בית ספר, כן? יכולות להיות להם התפרצויות זעם, ולעיתים גם פגיעה בשינה, הרטבות לילה. שוב, אני חוזר לביטויים המגוונים האלה. אחת התופעות המעניינות אצל ילדים אחרי טראומה, זה שאצל חלקם מופיעים סימפטומים קשביים, שיכולים לבלבל אותנו עם ADHD, עם הפרעת קשב וריכוז. זה לא אומר שאין להם הפרעת קשב וריכוז, זה אומר שכאשר אנחנו רואים ילד שאנחנו יודעים שעבר אירוע טראומטי והוא מעופף, מתנתק, לא מקשיב בשיעור וכולי, כדאי לקחת בחשבון שהסימפטומים האלה שנראים קשב וריכוז יכולים להיות תגובה לטראומה, זה לא אומר שיש לו הפרעת קשב וריכוז. כמובן אנחנו צריכים לדעת מי הילד ומה הוא הגיע, אבל יש לא מעט ספרות שמדברת על ההבחנה המבדלת בין שני הדברים האלה. אנחנו לא יודעים על מה הילד חושב כאשר הוא הולך לאן שהוא הולך מחשבתית, או שהמיינד שלו נודד. כמו שאמרתי בהתחלה, יש הבדלים התפתחותיים בין ילדים. למשל, אצל ילדים צעירים יותר בגיל הרך, הרבה פעמים אנחנו נראה ביטויים של מין שחזורים התנהגותיים כאלה של הטראומה, דרך משחק וציור והנפשה של הטראומה, אם אתם תרצו. ככל שזה בעצם הולך לכיוון בית ספר יסודי, ובוודאי גיל ההתבגרות, התגובות מתחילות להיות יותר דומות למה שאנחנו מכירים מעולם המבוגרים. לאט לאט הכרה יותר מוגברת במה שקרה בסיפור, ויכולת יותר טובה לתפוס את מושגי הזמן אל מול הטראומה, שעושים ומשתפרים בגילי התבגרות. בעצם אנחנו רואים עם השנים התפתחות מסוימת ושונות בין הגילאים. אוקיי, אז אני מצמד פה לשאלה שנראית לי מאוד חשובה של גיא, ששואלת מה לגבי ילד ששיתף את החוויה וקיבל דחייה, לא באמת קיבל את העזרה שהוא צריך. אז פה אני רוצה להגיד משהו שאולי הוא כן משהו שנוח לי להגיד גם באיזו הרצאה לא טיפולית. אחד הדברים שאנחנו יודעים על טראומה שעוזר, או לחלופין שחסר כשאין אותו, זה מה שנקרא ולידציה, תיקוף. כשאדם חווה טראומה, בין אם הוא מספר אותה או לא מספר אותה, החוויה הזאת שיש מולו אדם אמפתי, אם תרצו, עד בעין, witness, כן? עד שיכול לתקף את חוויית הטראומה, שאומר לו, אני מבין, אני מבין שזה מה שעברת, הדבר הזה קרה, הדבר הזה כואב, לא נמנע מלשמוע. גם לא מנסה אולי מדי מהר לפתור את הדבר הזה, כן, באיזה רגע, אלא באמת כשלב ראשון, שלב של הקשבה ותיקוף, שיקוף, אמפתי, השלב הזה הוא שלב שהוא שלב הכרחי, לא רק לילד גיא, אלא גם למבוגר. הוא שלב הכרחי, הוא שלב שרלוונטי מאוד לתקופה הזאת. אני חושב שאנחנו יכולים לראות אותו בתקופה הזאת לא רק בטיפול, אפשר לראות אותו באולפני הטלוויזיה, נכון? עם כל העדויות, ואפילו האופן שבו הרבה מהכתבים מתמקמים מול מפוני העוטף. אתם תראו שם הרבה ולידציה, הרבה תיקוף, הרבה שיקוף, וגם אנחנו בתור חברים של, מטפלים של, הורים של, יכולים וצריכים לתת את התיקוף הזה, כי ההיעדר שלו, הרבה פעמים מעצים את הכאב של הטראומה ומשאיר את הבן אדם מאוד מאוד לבד. בדידות וטראומה זה צמד חמד, הם הולכים ביחד גם ככה,
גם ככה אנשים אחרי טראומה מרגישים שזר לא יבין, זו חוויה מאוד מאוד בסיסית, ואנחנו היינו רוצים לנסות ולהקל עליה, ולהגיד שעל אף שאנחנו אולי כזרים לא עברנו את הטראומה הזאת, אנחנו מבינים אותה, או מנסים להבין אותה, גם אם אנחנו לא מבינים אותה, אנחנו מנסים להבין אותה, אנחנו עושים מהלך אמפתי, ותכף נדבר על המהלך האמפתי הזה, שיש לו גם מורכבויות. וזה מוביל אותי, אני חושב בצורה ככה די אולי ישירה, למושג שאני רוצה לדבר איתכם עליו שנקרא טראומטיזציה משנית. אז מהי טראומטיזציה משנית? תופעה שבה אנשים שבאים במגע קרוב עם נפגע הטראומה, נדבקים במרכאות ממנו ובמהלך הזמן הופכים להיות בעצמם נפגעים עקיפים של הטראומה. בעצם מה שאנחנו יודעים על טראומה, וזה לא מטאפורה, זה שטראומה היא מדבקת. לא את כולם ולא תמיד וכמובן, אבל בעצם שסימפטומים של טראומה וכאב פוסט-טראומטי יכולים לעבור בין אדם לאדם. יש כל מיני הסברים ללמה הדבר הזה קורה, אבל צ'רלס פיגלי, שהוא התיאורטיקן שהגה את המושג הזה, בעצם מדבר על משהו נורא טבעי שקורה לנו כבני אדם אמפתיים. כשאדם יקר לי או קרוב אליי עבר אירוע טראומטי, יש משהו מאוד מאוד טבעי בזה שאני רוצה להיכנס לראש שלו ולהבין מה הוא עבר. מה הוא עבר, מה קורה שם, מה היה, כן? מה קרה, למה זה קרה, איך הוא התנהג, איך הוא מאז, ועוד ועוד. אני רוצה לקבל תשובה לזה מתוך זה שהאדם הזה קרוב אליי ומתוך זה שאכפת לי ממנו. ואז אני לא רק מזדהה עם הבן אדם הזה באיזושהי צורה קוגניטיבית מרוחקת, אלא הרבה פעמים אני גם נכנס לנעליו בצורה מאוד רגשית ומאוד מוחשית ומאוד חיה. כמו שאנחנו יודעים כולנו, כשיש אמפתיה בעוצמה גבוהה, אני בהחלט גם יכול לספוח לתוכי חלק מהמצוקה של האדם. אני לא אומר את זה בהכרח כדבר רע, כן? זה חלק כשהילדים שלנו כואבים, גם לנו כואב, וזה חלק מהמהלך הזה. בטראומה, בגלל שהעוצמות של הדברים יכולות להיות מאוד מאוד גבוהות, כמובן שההזדהות הזאת היא הזדהות שיש לה גם לפעמים מחיר. אני בתור פסיכולוג קליני, אני מכיר את זה, אני מכיר את החוויה הזאת, מטפלים רבים מכירים את החוויה הזאת, אבל לא רק מטפלים, גם הורים ושוטרים וקבעים ועורכי דין ומטפלים של ומטפלות של ורופאים ואנשים, פשוט אנשים אמפתיים. ובמובן הזה אני אגיד רגע שהיום כדי להיות מוכר עם פוסט טראומה לא צריך בהכרח לחוות טראומה באופן ישיר. גם להיות עד לטראומה, לשמוע אפילו על טראומה, אם תחשבו על דור שני לשואה, למשל, ללמוד על פרטים של טראומה, זה משהו שבהחלט יכול גם הוא להשפיע עלינו ולהפוך אותנו לאנשים שעומדים בקריטריון הטראומטי, ורק תחשבו מה קורה לנו לכולנו עם כל החשיפה השבוע לסרטונים, לחדשות, כמה זה קשה לנו, כמה מאמצים אמפתיים יוצאים מאיתנו וכמה כאב נשאר איתנו בסוף היום. במובן הזה, אם אנחנו מנסים לחשוב על מה אפשר לעשות שם, אז אנחנו מדברים על איזשהו ניסיון להיות באמפתיה גמישה. אנחנו מזדהים ומנסים לעזור, אבל גם יודעים מתי לשמור על עצמנו ולצאת קצת החוצה. אנחנו מנסים, אפשר גם ללמד את הדברים האלה, כן? ללמד חמלה עצמית, לשמור על עצמי בזמן שאני גם מציע חמלה למישהו אחר. אוקיי? להיות גמיש עם המהלך האמפתי. לא לצעוד רק לתוך האש מבלי לשמור על עצמי, אלא לצעוד ולצאת, לצעוד ולצאת באופן שמתאים לכל בן אדם ומבסד את עצמו. הדבר הזה חשוב לכולנו בימים אלו, בייחוד כאשר יש טראומה מתמשכת או סטרס, שהוא מתמשך. וירדן אומרת פה, זה קשור להבנה שגם אני, או אומר, זה קשור להבנה שגם אני כמטפל מוגבל ולא כל יכול, וזה מאוד מאוד נכון. אנחנו כולנו לא רק מטפלים, גם הורים, גם חברים, משאבינו מוגבלים, וכדי שישארו לנו עוד, אנחנו צריכים לבסס את המנגנון הזה, בטח כשהמצב כמו היום הוא מצב שלצערנו יימשך עוד זמן מה. אז יש כל מיני מונחים
לא רק טראומטיזציה משנית, אלא גם טראומה עקיפה, והמושג שנקרא תשישות חמלה, שיותר מאפיין מטפלים, ושחיקה. אבל המונחים האלה מדברים בעצם עולם רגשי מאוד מאוד דומה. כשאנחנו מסתכלים על טראומטיזציה משנית, אז גם קשה שלא לדבר על טראומה והמשפחה. אני רוצה להגיד ככה שמה שקרה בשביעי באוקטובר, הוא במידה רבה טראומה לא רק אינדיבידואלית, אלא משפחתית. אתם יודעים שבוודאי בעוטף עזה המשפחות שלמות חוו את הטראומה, חלקם חוו ביחד. אנחנו צריכים לשמור, טראומה יכולה להיות, משפחה יכולה להיות משאב מדהים לחוסן, אבל היא גם יכולה להיות מושפעת לרעה מטראומה, מבנית, פונקציונלית, סובייקטיבית, ובמקום הזה, המשפחה והאופן שבו היא מתמודדת עם טראומה, הם בהחלט פוקוס שלנו, ואנחנו צריכים לראות שמשפחה יודעת לכבד את אמצעי ההתמודדות אחד של השני, יודעות לשמור על הקואסיביות שלהם, על הביטוי הרגשי, שמשפחות לא, לא הולכות לאיזה כיוון כזה של ניכור הדדי בתוכם, אלא דווקא למקום המשותף, וזה זה בהחלט מאמץ ניכר כדי להגיע לשם. אוקיי, אז זה סוף נושא. קרן שואלת על ההקשר של טיפול קוגניטיבי התנהגותי, CBT, לטיפול או ריפוי של פוסט-טראומה. אז אמרתי שההרצאה היא לא הרצאה על טיפול, אבל אני אגיד משהו על זה. אני אגיד ב-30-20 השנה האחרונות התפתחו שיטות מאוד מאוד נחקרות, מבוססות ראיות וטובות לטפל בפוסט-טראומה. כמו שקרן שואלת, חלק גדול מהשיטות האלה הן שיטות קוגניטיביות התנהגותיות. מה זה אומר? זאת אומרת שהעבודה להם היא עבודה הרבה מאוד על מנגנוני המחשבה, על תבניות החשיבה, על סכמות החשיבה וגם על התנהגות כמו הימנעות. יש שיטות מצוינות לטפל בטראומה, הן לא נטולות בעיות, אבל הן שיטות עם יעילות מוכחת. חלקן, כמו חשיפה ממושכת, עובדות על הרעיון של לדבר על הנרטיב הטראומטי שוב ושוב ושוב, עד שהוא הופך להיות פחות מפחיד ופחות מעורר. יש שיטות אחרות שעובדות בשילוב של הגוף והנפש, כמו somatic experiencing ו-EMDR במידה מסוימת. יש שיטות שהן הרבה יותר קוגניטיביות, כמו CPT, אבל השיטות האלה נחקרות, הן מיושמות בארץ, יש בארץ הרבה מאוד מומחים לטיפול בטראומה, יש מרכזים מצוינים לטיפול בטראומה. אני אומר את זה גם כי ייתכן וישאלו אתכם אנשים אם יש מענה, ויש בהחלט מענים בארץ, וגם כדי שאתם תדעו, שעל אף שהמצב לא קל ועל אף שיש הרבה מצוקה, יש לא מעט דרכים לטפל. אגב, טיפולים קצרי טווח בחלקם הגדול, אבל מאוד אינטנסיביים, ואפשר כמובן לקרוא על זה, ומי שירצה עוד יכול לכתוב לי מייל ונשלח חומרים. לחלק האחרון של ההרצאה שלנו, אנחנו, מה שדיברנו עליו עד עכשיו, הוא ככה ממפה יותר את התגובות בפוסט-טראומה, אבל בעצם מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שמהרגע שמתרחשת טראומה, אנשים שונים יהיו יותר או פחות עמידים או חסינים להשלכות שלה. זה תמיד נורא מעניין לחשוב איך שני אנשים שהיו באותו אוטו בתאונת דרכים, מדוע אחד יצא מהתאונה הזאת ממש ככה מתמודד היטב מבחינה רגשית ו... בלי יותר מדי סימפטומים, ואדם אחר, התאונה הזאת הייתה בשבילו קר לפתח הפרעה פוסט-טראומטית משמעותית. מהם הגורמים שעוזרים או לא עוזרים לאנשים להתמודד עם טראומה? ואני חושב שאם אנחנו נעבור להם, אנחנו גם יכולים קצת לתרגם את זה לשאלות ששאלתם, מה עוזר להתמודד, או למה לשים לב, או מה אני יכול לרצות לפתח, מה יש לי יותר, מה יש לי פחות. עכשיו, יש אלפי גורמים שאפשר לדבר עליהם בקצרה היריעה. מה שאני אעשה, אני אתן לכם טעימות, אוקיי?
אני אשמח את צוות של בר אילן, אם תגידו, אם אני יכול לחרוג קצת משבע, כי התחלנו איזה 10 דקות אחרי, אז אם יש לי או אין לי, אני אתכנן את זה. בהחלט. יופי. בהחלט. מעולה. אז אנחנו נעשה את זה ככה, אני אקח 20 דקות ונדבר על זה. קודם כל, מהו חוסן? יש ויכוח על השאלה הזאת, אבל אני רוצה להגיד שלהיות אדם עם חוסן, זה לא אומר להיות טפלון, ולא להרגיש כאב אחרי טראומה, בשום פנים באופן. הדימוי הכי נפוץ ובעיניי טוב לחוסן הוא קנה סוף. קנה הסוף שיודע להיות חזק ומתוח וזקוף, אבל כשמגיעה רוח מספיק חזקה הוא גם יודע להתכופף ולהיות אלסטי. ועם הזמן לחזור למקום שלו. הגמישות הפסיכולוגית הזאת, היכולת שלי לכאוב, להרגיש, לפעמים אפילו להיסדק, אבל באמצעות המשאבים שלי גם לחזור למקום יציב, אני חושב שזו ההגדרה הטובה ביותר של חוסן, ואני בטוח שרבים מאיתנו פה, לא בהקשרים של טראומה, יכולים להזדהות עם זה, בהקשרים של אבל, של שכול, של פרידה מבני ובנות זוג, כן, מהרבה מאוד אירועים קשים שעברנו, שבהם הרגשנו כאב, אבל חזרנו. קל להגיד איך הדבר הזה קורה. אז קודם כל אני רוצה להגיד, והנה הפינה האופטימית בהרצאה הזאת, כמין אנושי אנחנו מגלים ביטויים מדהימים של חוסן. ואיפה אנחנו רואים את זה יותר מאשר היום, כן, שאנחנו חושבים באמת על אנשים מהעוטף שאיבדו את עולמם, ומתמודדים עם משפחה ועם הורות ועם אי ודאות, אבל גם באירועים אחרים בעולם אנחנו יודעים שגם באירועים הקשים ביותר יש המון ביטויים של חוסן וגמישות, וזה בשורות טובות. זה בשורות טובות עלינו בתור בני אדם עם איזשהו קפסיטי שלנו אבולוציוני להתמודד גם עם הרע מכל. כדי טיפה לעשות לכם סקירה של הרבה מאוד גורמים, אני אחלק את זה רגע לדברים שעוזרים לשמור על חוסן שהיו לנו לפני הטראומה, דברים שעוזרים לנו לשמור על חוסן שקשורים לבזמן הטראומה, ודברים שיש לנו אחרי הטראומה. אוקיי? עכשיו אני אגיד עוד משהו, גורמי חוסן הם גם ההיפוך שלהם, הם גם גורמי פגיעות. למה אני מתכוון? אם אני אגיד לכם שתמיכה חברתית היא גורם חוסן ממש משמעותי, אז ההיעדרה של תמיכה חברתית הוא גורם פגיעות ממש משמעותי. אז ב-20 דקות הקרובות תלמדו לשמוע אותי בדבר והיפוכו, כמעט בכל דבר. וכמובן שאני רוצה להגיד שאין תכונה אחת שהיא חוסן, זה מאוד מאוד חשוב. פגיעות או חוסן הם תוצר אינטראקטיבי של המון המון גורמים. האישיות שלי, מה עברתי בעבר, מה בהווה, מה אחרי הטראומה, המשפחה שלי, הזוגיות שלי, איך מבנה המחשבה שלי, הקוגניציה שלי, ועוד הרבה הרבה מאוד דברים אחרים שביחד יוצרים איזושהי תמונה. ואנחנו נתחיל רגע מדברים שהם לפני הטראומה, גורמים שהם פרה-טראומטיים. ניקח רגע כמה דוגמאות. בואו נסתכל רגע על סוציו-דמוגרפיה, אוקיי? לאו דווקא דברים שאני יכול לשלוט בהם, אבל מאוד מאוד משמעותי להבין מי האדם ואיך הוא הגיע לטראומה. עכשיו יש דברים שהם כאלה ממצאים שאפשר לדבר עליהם המון זמן, כמו למשל שלנשים יש P2 PTSD מגברים, אבל יש הרבה מה להגיד על זה, ויש הרבה סיבה, יש הרבה סיבות מתערבות בממצא הזה, אבל הוא קיים, אוקיי? שם עליו הרבה כוכביות, אבל הוא קיים. יש הרבה דברים שקשורים למצב סוציו-אקונומי, כן? איזה משאבים יש לי, גם ברמות של לעתים, אולי זה ככה מצייר לחשוב על זה, אבל לעתים אפילו רמות של הכנסה, של משאבים חומריים שיש לי, שמאפשרים לי לקבל טיפול, או להיות במקום מוגן, אוקיי? ועוד משתנים סוציו-דמוגרפיים אחרים שיכולים להשפיע, תלוי במדינה ותלוי בקהילה. אבל הרקע,
הרקע שלי הוא דבר ששווה לקחת בחשבון. אדם לא מגיע לטראומה ללא רקע, הוא מגיע עם רקע. הדבר הנוסף שאני מאוד מאוד רוצה להבין, זה מהם האירועים הטראומטיים הקודמים שהאדם עבר לפני הטראומה הנוכחית. אוקיי? לכולנו יש היסטוריה. ופה אנחנו בעצם יכולים להסתכל על שתי גישות על, שהן כאילו קצת מתחרות ביניהן בספרות של הטראומה, גישת החיסון וגישת הפגיעות. המשפט, מה שלא הורג מחשל, מייצג את גישת החיסון. אוקיי? אנשים שכבר יש להם היסטוריה עם טראומה ולמדו להתמודד איתה, יכולים, וזה גם עולה במחקרים מסוימים, להיות חסינים יותר לטראומה הבאה, משום שהם כבר יודעים להתמודד. לעומת זאת, יש נסיבות שבהם העובדה שעברתי אירועים קודמים דווקא יכולה להחליש אותי, או אם תרצו לרוקן אותי, משום שאני כבר התמודדתי שוב ושוב ושוב, ואולי תשו כוחותיי, וגם יכול להיות שלא התמודדתי טוב, אגב, כן, יש פה שאלה של איך התמודדתי. עכשיו, לדבר הזה אין פתרון שחור ולבן, הוא מחבר אותנו, וזה נורא רלוונטי לעכשיו, הוא מחבר אותנו בעצם לשאלה, לא רק של מה עברתי בעבר, אלא מה סק המשאבים שאיתו הגעתי לטראומה. אחת התיאוריות הידועות ביותר בעולם הסטרס והטראומה נקראת תיאוריית שימור המשאבים. התיאוריה הזאת אומרת שכשאני פוגש אירוע טראומטי, האירוע הזה פוגש אותי כשיש לי איזשהו סק של משאבים, אישיותיים, קהילתיים, משפחתיים, חומריים, מה שאתם רוצים, והטראומה כאילו עושה איזשהו חור בסק הזה. עכשיו, אם היה לי סק משאבים מאוד משמעותי, הסק הזה יתרוקן לאט, אולי אפילו לא יתרוקן, יש לי צעידה לדרך, אני צריך לזהות את המשאבים האלה ולראות איך אני משתמש בהם עכשיו. אבל אם הגעתי לטראומה הזאת עם סק משאבים דל יחסית, מהרבה בחינות, ייתכן שיהיה לי קשה להתמודד עם הטראומה, וגם יהיה לי אולי קשה לגייס משאבים חדשים. לנו בתור אנשים שנמצאים פה בזום, זה אומר שגם כדאי להסתכל על עצמנו ומה יש לנו, וגם אם אנחנו מזהים אדם שהוא במצוקה, או שעבר אירוע טראומטי, כדאי לחשוב גם במונחים של מה יש לו ומה אין לו. האם הוא יותר בסיכון, האם הוא פחות בסיכון, האם יש לנו דרך להעצים את סק המשאבים שלו, האם יש לנו דרך לזהות ביחד איתו משאבים שיש לו ועזרו לו להתמודד עם אירועים קודמים? כל הדברים האלה הם דברים מאוד משמעותיים. עוד דבר שאדם מגיע איתו לטראומה זה כמובן האישיות שלו, לטוב ולרע. אז יש תכונות אישיות שנמצאו כמגדילות את הסיכון לטראומה, כמו למשל נרקיסיזם, לראות כשהוא יותר ככה קיצוני. האפקטיביות השלילית, כן? כאילו כמה האדם היה מטבעו, יודע איך לקרוא לזה, קודר יותר, פסימי יותר, רואה שחורות אם תרצו, אל מול אנשים שאנחנו מכירים שיש איזה משהו אישיותי, כן? משהו באופי שלהם שהיה תמיד חיובי, מגיע גם אל הטראומה עם איזושהי יכולת להאמין, שיהיה בסדר, שאפשר לתקן, הדברים האלה, קווי האופי האלה, יש להם הרבה מאוד משמעות, כי טראומה לא מתרחשת בחלל הריק. אם אני עובר רגע אל הטראומה עצמה, נשאלת השאלה, איזה גורמים משפיעים שהיו בזמן הטראומה? אז קודם כל, יש את השאלה, למה נחשפתי? אוקיי? הרבה אנשים יכולים להגיד שבשביעי לאוקטובר הם חוו את הדבר הנוראי הזה, אבל השאלה היא, יותר ברזולוציה, למה הם נחשפו? האם נפצעתי, האם לא נפצעתי, האם חוויתי אובדן ישיר, האם לא, מה ראיתי? עם מה התמודדתי ממש בזמן האירוע עצמו? במה הייתי מעורב? עכשיו, זה ברמה כאילו האובייקטיבית, שממש אפשר למנות אותה. מה היה באירוע שאני בתור אדם חוויתי אותו? המימד, אולי העוד יותר חשוב מהמימד האובייקטיבי, הוא המימד הסובייקטיבי. והוא למשל, כמה הרגשתי שיש סכנה לחיי, כמה הרגשתי שיש סכנה לאחרים. ולא יפתיע אתכם לשמוע שיש אנשים שאובייקטיבית עברו דברים ממש קשים, וסובייקטיבית תשאלו אותם, תגיד, את הרגשת שחייך בסכנה? והם יגידו, אתה יודע מה? לא, למרות מה שקרה. ולהפך, אנשים שאולי ברמה האובייקטיבית, אתם תגידו, וואו, זה הוא עבר תאונת דרכים ממש קלה,
נכנסו בו מאחורה ולא קרה שום דבר, והאדם הזה יגיד לכם, כשפגעו בי באוטו, ראיתי את כל חיי לנגד עיניי, והייתי בטוח שאני הולך למות. הדבר הזה הוא מורכב, והוא אומר שהאירוע עצמו לא מחזיק את כל פוטנציאל החוסן והסיכון. אנחנו צריכים להבין איך האדם חווה אותו ופירש אותו סובייקטיבית, וזה גם הרבה ממה שאנחנו עושים בטיפול בטראומה. מנסים לרדת לרובד המשמעות. יש לנו הרבה מאוד חיילים כרגע שנמצאים בלחימה. מחקרים שניסו להבין דברים פרי-טראומטיים, כן? בזמן הטראומה, הרבה מהם הסתכלו על חיילים, אז למשל, אם אנחנו מסתכלים על יחידה צבאית, כן? בזמן לחימה, מה הקשר בין החייל לבין היחידה שלו? כמה המחלקה הזאת או הפלוגה הזאת מלוכדת? מה המורל שלה? איך היא תופסת את המפקד שלה? יש אבא ואמא? אין אבא ואמא ליחידה הזאת? האם היחידה הזאת היא אורגנית? היא התאמנה לאורך השנים ביחד, והיא מגיעה עכשיו לשטח כינוס, או שזו יחידה שהורכבה עכשיו עד רוק, ויש איזו חוויה שאני אפילו לא יודע מי has my back, כן? אז זה למשל דברים שהם מאפיינים את האירוע עצמו, או את ההתרחשות עצמה, ויש להם השפעה על חוסן, ועל חלקם אפשר לעבוד, כן? גם אם אין לחידות אפשר לעבוד עליה. גם אם אין מורל אפשר לעבוד, אפשר לחזק מנהיגות. אלה דברים שעושים אותם גם בצבא וגם מחוץ לצבא, בכל מיני רמות. יש פה שאלה, אפשר להרחיב אותה, האם בעצם כשאני מסתכל על פוסט-טראומה, אני יכול לראות קווים מקבילים למה שנקרא הפרעת חרדה כללית. אז אני רוצה פה להזכיר. היום בישראל, אחרי השביעי באוקטובר, הרבה מאוד אנשים מרגישים רמות מסוימות של חרדה. הרבה אנשים מרגישים דאגה. הרבה אנשים מרגישים מתח. הרבה אנשים מרגישים פחד. כדי להבחין את החוויות האלה מפוסט-טראומה, אני חוזר למה שדיברנו בתחילת ההרצאה, על מה מייחד תגובות פוסט-טראומטיות מפחדים או חרדה שהיא יותר כללית. ומה שמייחד, ואני אזכיר את זה שוב, מה שנקרא הסימפטומים הספציפיים של פוסט-טראומה, מחשבות חודרניות על הטראומה, פלשבקים, אירועים שמאוד מאוד קשורים לנרטיב של הטראומה עצמה, חרדה כללית פחות נוטה להתמקד באירוע שהתרחש, פוסט-טראומה מאוד, האירוע מגיע שוב ושוב, הוא חוזר אליי. אלה הדברים שהם ייחודיים לפוסט-טראומה, והם אינם מאפיינים סוגים אחרים של חרדה, שנוטה להיות יותר מפושטת. ובימים אלה בישראל, סטטיסטית, יש יותר חרדה כללית ומפושטת מאשר פוסט-טראומטית. זאת אומרת, אנשים שיותר יחוו דברים פוסט-טראומטיים, אנשים שנחשפו יותר בחזית, במתקפה. החרדה של הציבור נוטה להיות חרדה פחות פוסט-טראומטית קלאסית ויותר ביטויים אחרים של חרדה לא ספציפית. אם אני חוזר רגע לגורמים של הפוסט-טראומה, אז אם אני הסתכלנו על דברים שהיו לפני הטראומה, הסתכלנו על דברים שהיו אחרי הטראומה, ועכשיו אני רוצה קצת לדבר על מה קורה אחרי הטראומה. בואו נדבר על כמה דברים. דבר אחד אחרי טראומה, זה איך בעצם הקהילה, החברה, קולטת את האדם הפוסט-טראומטי ומתייחסת אליו. חוויית ההום-קאמינג. תחשבו על חיילים שחוזרים ממלחמה. תחשבו על האנשים שפונו עכשיו מעוטף עזה. שום דבר לא קורה בוואקום. איך החברה מתייחסת? האם היא מתייחסת בחיבוק? האם היא סטיגמטית? הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, והם הם, הם כרגע ברמת משימה לאומית, כן? קהילתית, לאומית, ואני חושב שככה גלי ההתנדבות המדהימים בחברה האזרחית הם הום-קאמינג מאוד מאוד מעודד מהבחינה הזאת. איך האדם מתמודד? האם הוא מתמודד בצורה רגשית יותר, ממוקדת בעיה יותר? האמת היא שעם השנים מגלים שזה פחות משנה איך הוא מתמודד, יותר משנה מה שנקרא psychological flexibility, או coping flexibility. ככל שלאנשים יש רפרטואר התמודדות יותר רחב, ככה ההתמודדות שלהם הפוסט-טראומטית תהיה טובה יותר.
אם אני אדם שיודע להתמודד עם מצוקה רק בדרך אחת, רק יודע ללכת נגיד לרוץ ולהקיף את הבלוק, או רק יודע להיות בדוינג אינסופי, פחות טוב. אם אני יודע לפי הקונטקסט המשתנה להתאים את סגנון ההתמודדות שלי ויש לי רפרטואר, יותר טוב. ואם אין לי, אז אפשר לעבוד על להרחיב אותו. זה גם עבודה טיפולית שאנחנו עושים היום. איך להרחיב את מנעד ההתמודדות, וזה גם משהו שאנחנו יכולים לעזור לקרובים אלינו לעשות. תחשבו כל הזמן במונחים של גיוון, ולא במונחים של מה נכון ומה לא נכון. כי מה נכון ומה לא נכון מאוד מאוד משתנה להרבה אנשים. יש גורמי סיכון וחוסן קוגניטיביים. אני אתן דוגמה על מונח שנקרא locus of control, ניקוד שליטה. למשל, אפשר לחלק אנשים לאנשים שהחוויה שלהם כשיש אירוע טראומטי או דוחק, שמסתכלים עליו כאיזה משהו שמגיע תמיד מבחוץ, אין להם שום שליטה עליו, הוא מגיע, השליטה היא איזה force major, או אנשים שיש להם גם internal locus of control, זאת אומרת, הם מרגישים שיש להם יכולת גם לשלוט בגלי ההדף של האירוע, או אפילו שהאירוע עצמו במידה מסוימת קשור גם לאלמנטים של שליטה שלהם. עכשיו, לא מדובר פה על האשמה בהכרח, כן? כאילו אני גרמתי לאירוע, אלא לדבר הזה שהעולם הוא לא רק פורס מז'ורים שמפילים עליי ברקים ורעמים, אלא שגם לי יש איזושהי יכולת להיות אדריכל של משהו בתוך הדבר הזה. זה יכול להיות משהו, זה לא, יכול, זה לא הכל. אני לא יכול לשלוט בכל המלחמה. חבר'ה, אם הייתם שואלים אותי בתור חוקר, איזה גורם חוסן נחקר הכי הרבה? אז במקום הראשון, זה הגורמים שקשורים לתמיכה חברתית, זוגית ומשפחתית אחרי הטראומה. תמיכה. גם אובייקטיבית וגם סובייקטיבית. אמרתי קודם, בדידות פוסט-טראומטית היא נבע לא טוב. למצוקה נפשית, נבע כן טוב, זאת אומרת, אבל לא חיובי. שאדם לא יישאר לבד, שהוא ירגיש עטוף, אגב, לא עטוף בחיבוק דוב, אם הוא לא רוצה, כן? אבל עטוף, שהוא ירגיש לא לבד. אם יש שם זוגיות, שהיא תהיה תומכת, אם יש שם משפחה, דיברנו על זה קודם, לנסות ולשמור על לכידות. הדברים האלה הם מאוד מאוד חשובים, הם נחקרים בכל מיני רזולוציות, וללא ספק בכמות הגדולה ביותר. חוללות עצמית אחרי טראומה. אני אסביר רגע מה זה חוללות עצמית. Self-efficacy זה בעצם האמונה שלי ביכולת שלי להתמודד. זה לא היכולת האובייקטיבית שלי, כמו האמונה שלי ביכולת שלי להתמודד. זה די מדהים כמה הדבר הזה לעתים הוא פשוט, או חזק בפשטותו. כאשר אנחנו עוזרים לאנשים, להאמין שיש להם יכולת התמודדות. עצם האמונה, אולי אפילו הסוגסטיה הזאת באמונה, בהרבה מאוד מחקרים, יש לה אפקט חזק מאוד. זה רלוונטי מאוד מאוד לתקופה הזאת כרגע. רבים מאיתנו בחברה, תחושת החוללות העצמית שלנו נפגעה, כאזרחים, כמדינה, כצבא. היכולת לתת אמונה מחודשת ביכולת להתמודד היא חשובה מאוד. לא צריך בשבילה הרבה קסמים לפעמים. אוקיי? אנחנו מכירים איזה משיחות עם ילדים. לעתים לחבר ילד לאיזושהי קומפטנטיות שלו, או אמונה בקומפטנטיות שלו. לא צריך להיות אובייקטיבי. יש לה משמעות מאוד מאוד משמעותית. רציתי להראות מחקר שלנו שהראה את זה, אבל נדלג עליו רגע. תצטרכו להאמין לי שהגרף הזה מראה את זה. והדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו סביב חוסן, הוא בעצם הרובד של המשמעות. תראו, אחת התגובות הכי אנושיות וטבעיות לטראומה זה שיש בה משהו שהוא senseless, כן? כאילו מין, מה זה האירוע הזה? מה קרה פה? מה קרה פה, למה זה קרה, למה זה מגיע לי, ואיך הדבר הזה יכול בכלל להתכתב עם החיים שלי, זה לא נכנס פנימה, החתיכת טטריקס הזאת. אנחנו יודעים גם מטיפול וגם ממחקרים לא טיפוליים, שבעצם היכולת של האדם, זה לוקח זמן,
לראות רובד של משמעות במה שקרה לו, היא קריטית. כשאני אומר רובד של משמעות, אני לא מתכוון לדברים בהכרח טובים. אני מתכוון ליכולת של הבן אדם לשלב את הטראומה בתוך הנרטיב של החיים שלו, לתת לה איזשהו פשר, להמשיג אותה, לתת לה מילים, לתת לה כותרת, לתת לה משמעות סימבולית. אז הדברים האלה הם דברים מאוד מאוד חשובים, והם יכולים להתכתב עם עוד רבדים של משמעות. אנחנו יודעים שיש מחקרים שמראים על למשל אמונה דתית כפקטור שהוא מגן מפני טראומה, על אידיאולוגיה. אני מראה פה תמונה של אנשי זקה, שגם הם לצערנו היו עסוקים מאוד השבוע. מחקרים על זקה למשל מראים על רמות חוסן מאוד מאוד מרשימות אצלם, בין היתר בזכות קומבינציה גם של אמונה וגם של תחושת שליחות. אנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מובנים שגם אינם דתיים בהכרח, ובתרבויות שונות, כגורמים מגינים. וכשאני מדבר על משמעות, וכשאני מדבר על חוסן, ואולי בזה אני אסיים, כי בנימה טיפה יותר, אולי חיובית, אני רוצה להכיר לכם את המונח שנקרא post-traumatic growth, או צמיחה פוסט-טראומטית. צמיחה פוסט-טראומטית, רבים מכם מכירים את הספר של ויקטור פרנקל, האדם מחפש משמעות, שנכתב אחרי השואה. צמיחה פוסט-טראומטית ברוחו של פרנקל בעצם אומרת שאחרי אירועים טראומטיים אנשים מפתחים מצוקה מאוד גדולה הרבה פעמים, אבל שמאירועים טראומטיים ניתן גם לצמוח. מה זה אומר לצמוח? האם זה אומר לחשוב שהאירוע הזה הוא טוב? לא. זה מאוד מתכתב עם רובד המשמעות שדיברנו עליו קודם. יש ממדים שונים של צמיחה, יש צמד של החוקרים הכי ידועים, תדשי וקלהון, ככה ממש חקרו ופרקו את המונח הזה. היכולת שלי אחרי טראומה לגבש איזושהי הערכה מחודשת לחיים, או ליחסים שיש לי בחיים. לגלות בעצמי עוצמות או יכולות התמודדות שלא ידעתי שיש לי. לעתים זה יכולה להיות צמיחה רוחנית שאנחנו מכירים אותה אחרי טראומה. שימו לב, זה לא אומר שמה שגיליתי שם היה חיובי. זה אומר שמה שגיליתי שם היה משמעותי. כן? שני דברים שונים. ואחד הדברים שאנחנו יודעים באופן מאוד מעניין ממחקרים של טראומה, זה שהרבה פעמים יש קשר חיובי בין עוצמת ה-PTSD לעוצמת הצמיחה. זאת אומרת, צמיחה פוסט-טראומטית היא לא ההפך ממצוקה פוסט-טראומטית. להפך. לעתים דווקא אנשים שמאוד סובלים מראים את רמות הצמיחה הגבוהות ביותר. והאמת היא שזה די הגיוני. יש לנו הרבה פתגמים ואימורות עממיות כאלה שצריך להגיע לפעמים למקום הכי נמוך, כדי שכבר לא תהיה ברירה, אני חייב למצוא שם איזושהי משמעות. כשאני נמצא במקום הכי קודר, אם אני לא אמצא משמעות, אני לא אתמודד. והדברים האלה קורים, הם קורים ומתוקפים במחקר, אנחנו מכירים אותם בתור קלינאים, אנחנו גם מכירים אותם בוודאי בישראל, בתור פשוט אנשים שחיים בחברה הזאת. פה אני מראה הטבלה הזאת עם איזושהי דרך סטטיסטית ולהראות לכם שמצאנו את זה, זה למשל מחקר שעשינו בהדסה עין כרם על לידה שקטה, וראינו שבאמת אצל נשים שהיה להם יותר PTSD, הייתה גם יותר צמיחה. הקשר הזה, המעניין, ואולי לא תמיד האינטואיטיבי, בין צמיחה פוסט-טראומטית ל-PTSD. אני אענה על שאלה אחת, כי באמת השעה כבר אני רואה זה, האם במחקר יש עדות על אנשים שהצליחו להירפא מפוסט-טראומה, והאם זה בא ריפוי? אז את המילה ריפוי כפסיכולוג, אני תמיד כזה מעדיף למתן, אני רוצה לדבר על החלמה, או שאפילו אני רוצה לדבר על שיפור. והתשובה היא חד משמעית כן, ואני חוזר למה שאמרתי קודם על טיפול. בטראומה אפשר לטפל. ובטראומה אפשר לטפל אפילו לא רע. לא מושלם, בשום פנים באופן, אבל לא רע. ויש, הידע של היום לעומת לפני 30 שנה או 20 שנה אפילו, הוא בלתי ניתן להשוואה. אפשר לטפל, אפשר לעזור בשלבים השונים של הטראומה, רצוי לפני מאשר הרבה אחרי.
רצוי שכשיש מצוקה פוסט-טראומטית ללכת לעזרה, לקבל טיפול, יש הרבה אפשרויות. רצוי לא לתת לדבר הזה להתגור ורק להתגבר בכוח על מצוקה, כי כן אני אגיד, כמה שפחות כרוני, יותר קל לטפל, בפירוש. אוקיי? זה אתגר, זה גם אתגר בתקופה הזאת עכשיו הקרובה, לנסות שהדברים לא יעלו על הפסים הכרוניים, שאפשר יהיה לעשות פעולות של מניעה, של התייצבות, לפני שזה יגיע למקום שבו זה כבר סינדרום יותר חזק, יותר עיקש, שכבר פגע בכל מיני מעגלי חיים, משפחתיים, זוגיים, אישיים, ואפשר. לכן גם ההרצאה הזאת קצת, כן? איך נזהה? איך נהיה רגישים לזה? בתוך עצמנו, בתוך אחרים. הזיהוי הזה הוא מאוד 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 חשוב. אני רוצה להגיד לכם תודה על ההקשבה, אני אאחל לכם ולכולנו ימים שקטים יותר, בנפש, בגוף. תודה.